Vamos nessa parte, vamos contar. Não aflora, não aflora, não aflora, tá certo, dá. אני יכול לעשות עכשיו עוד אחד ושם, ואז אני אכבה את האורות ונעשה אחד בחושך. אוקיי. נכון? איפה נראה לך? הלכת משם ונראה טוב? זה נראה טוב, אני רוצה לראות את הגבולות שלכם או משהו כזה. ומה אתה אומר? אולי לתת אולי איזה לונג שוט תמונה, שוט אחד של לונג שוט שיבינו שזה בחלל של הגלריה? אני רוצה שזה יהיה... יותר נכון. אז אפשר...